האם הקורונה חוזרת? האם הקורונה חוזרת? האם כל השיגעון הזה הולך לחזור לחיים שלנו? את השאלה הזאת שאלו את עצמם כל מיני אנשים בשבוע האחרון, אחרי שנוצרה, אני חושב, איזושהי מסה קריטית של רמזים שקשורים לקורונה. התגלה וריאנט כזה בצרפת, התגלה בלונדון, בארצות הברית שוקלים חובת מסכות בבתי ספר מסוימים, וככה מטפטפים לנו כבר כמה שבועות לדעתי, רמזים. למשל כותרת כמו זאת, רמז כבר עבה, זה מה שאנחנו ראינו השבוע, וגרם לנו לתהות בצורה יותר פעילה האם השיגעון הזה הולך לחזור לחיים שלנו. אז בשאלה הזאת אני רוצה להתעסק קצת בווידאו הזה, האם הדבר הזה הולך לחזור ואיפה אנחנו צריכים להיות ביחס לזה. אבל לפני זה אני רוצה להגיד, כשמתחילים לדבר על זה, הקורונה כבר חזרה. כשמתחילים לדבר איתנו בשפה של הנחיות, או של גל תחלואה, כמו שאנחנו רואים בכותרת הזאת, אז הקורונה כבר חזרה. ולמה אני אומר שהיא חזרה? כי הסיפור בקורונה אף פעם לא היה העניין הבריאותי. העניין הבריאותי הוא שולי בקורונה. כמה שזה נשמע מצחיק, זאת האמת. הסיפור המרכזי בקורונה הוא לא הווירוס ולא איך וכמה אנשים חולים, אלא איזה סמכויות המדינה לוקחת לעצמה, ואיזה דברים אפלים היא סוגרת בסתרים, חברות ותאגידים מעל הראש שלנו, ותוך חתירה תחת נורמות דמוקרטיות ואזרחיות. זאת הייתה השאלה של הקורונה מהרגע הראשון, מהסגר הראשון, מהתבהלה הראשונה שהם עוררו, שניסו להפחיד אותנו ושאנשים מתמוטטים פה ונופלים שם ובתי אבות ובתי חולים קורסים, קורס, מהר לברוח הביתה. הסיפור בקורונה תמיד היה תודעתי ופוליטי ולא רפואי. הקורונה לא הייתה והיא אינה עניין רפואי, עניין פוליטי ותודעתי מהמדרגה הראשונה. זה דבר שצריך לזכור. ואם אנחנו מבינים ככה את הדברים, אנחנו מבינים שהקורונה כבר חזרה. מכיוון שהיא שוב בתודעה והיא שוב בדיון הפוליטי. שוב מילים כמו גל תחלואה והנחיות נשמעות, זה אומר שהקורונה איתנו. כשמנופפים לנו מעל הראש בזה שהם יכולים לקחת מאיתנו חירויות וזכויות בכל רגע נתון על פי השיקולים שלהם שהם לא חייבים אפילו לחלוק איתנו, זה אומר שהקורונה כאן בכל אספקט משמעותי. כלומר, פוליטי ותודעתי. אז זה דבר אחד. דבר שני, האם מלוא הקשת של הטירוף של הקורונה הולך לחזור? זאת שאלה שאנחנו יכולים רק לנחש מה התשובה שלה. יש לנו סיבות טובות מאוד להניח שהיא כן תחזור. ומה הסיבות האלה? הן נורא פשוטות. כמו שדיברתי למשל בווידאו שעבר על האסון של מאווי, אנחנו יודעים שלתאגידים ולטייקונים ולחברות ענק בזמננו, יש אינטרס פיננסי עצום, אפילו לבנקים הגדולים, יש אינטרס אדיר בקטסטרופה ואסון. משבר גדול כלכלי, אסון טבע ענק, כן? התמוטטות כלכלית, מצוין להם, וירוס וכן הלאה, משהו גדול שיורג עשרות אלפי אנשים, מאות אלפי אנשים, אולי מיליוני אנשים, פנטסטי, מצוין לעסקים, נהדר, בוננזה. כשיש משבר, כשמכריזים על המשבר, כמו שקרה בקורונה, הברזים של הכסף לעשירים ולתאגידים נפתחים, והוא זורם כמו מפלי הניאגרה. זורם וזורם לכיסים של הטייקונים והתאגידים וחברות הענק. ראינו מה פייזר עשתה, ולא רק פייזר. הבורסות זינקו והנדלן עלה פאקינג בוננזה. את הכסף הכי טוב שהם עשו, הם עשו בשנתיים של הקורונה. העשירים והחברות הגדולות בארצות הברית ולא רק שם.
לא היו שנתיים כאלה מעולם. אז יש להם אינטרס כלכלי, אבל האינטרס הכלכלי הוא רק צד אחד של הדבר הזה. הצד האחר שלו הוא הצד הפוליטי. מכיוון שכמו שמשבר נותן לחברות ענק להרוויח מלא כסף, כשהן לא יכולות לעשות בשגרה, הן יכולות להרוויח מלא כסף, אבל לא מפלים בלתי נגמרים ובלתי מופרעים של כסף ציבורי מובטח מראש. זה לא קורה בשגרה. צריך אסון, טרגדיה, קטסטרופה, משבר בשביל זה. אבל העשירים והתאגידים הם לא היחידים שדוחפים לזה. מכיוון שמשבר, אסון, טרגדיה, מאפשר לממשלות ולממסדים פוליטיים לקחת לעצמן סמכויות עצומות שבזמן שגרה הם לא יכולים לקחת. הם לא יכולים בזמן שגרה להצדיק את זה שהם עוקבים בצורה מטורפת אחרי כל אחד ואחת מאיתנו בכל רגע של החיים, או לוקחים לכיוון הזה. הם לא יכולים להצדיק את זה. הם לא יכולים להצדיק שאתה חייב להציג את הסמארטפון שלך בכניסה לכל בית עסק. אם אין משבר. הם לא יכולים להרגיל אותך שמותר להיכנס אליך הביתה בלי צו של שופט. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. הם לא יכולים להרגיל אותך שהורה מבוגר שלך יכול למות סגור בחדר ולך אסור להיות איתו. צריך אסון בשביל זה. עם כל המשמעויות הפוליטיות, הרגשיות, התודעתיות של צעדים כאלה. כשעושים לך דבר כזה אתה נהיה אבק אדם. כשנותנים להורה שלך למות בעטוף פלסטיק, או סבא או סבתא, לא משנה. ואסור לך להיות איתו, ואסור לך לגעת בו. אתה נהיה אבק אדם. כששוטר יכול לתפוס אותך ברחוב להתנהג איתך כאילו אתה טרוריסט כי אתה שותה קפה, אתה נהיה אבק אדם. אתה כבר לא אזרח. אתה בקושי נתין. וכשהמדינה יכולה לצנזר כל אמירה, כל פוסט, כל דבר בצורה גורפת כזאת ולשלוח את מה שאתה אומר לבדיקה של אנשים מטעמה, בודקי עובדות, כן? בזמן שגרה המדינה לא יכולה לעשות את זה. היא לא יכולה להצדיק את זה, זה לא דבר שיכול לעבור. צריך בשביל זה משבר, והקורונה היא פתרון פנטסטי. הקורונה זה פנטסטי, זה מצוין. בקורונה הם יצרו נורמות ששוטרים ואכיפת חוק וצנזורה ובילוש אחרינו. זה שגרה, זהו, זה מעכשיו. ואני אמרתי את זה הרבה בתקופת הקורונה. הסטנדרטים שנקבעים בתקופת משבר כאמצעים קיצוניים הופכים לנקודת הבסיס של השגרה שבאה אחריהם. כלומר, מה שעשו בזמן הקורונה זה הבייסליין. מכאן מתחילים. במקום שבו עשו סגר, והיה אסור לך לצאת 100 מטר מהבית, אם לא תהיה מהפכה ממשית בנורמות הפוליטיות, בסדרים הפוליטיים, אתה לעולם לא תרגיש ברחוב שוב כמו שהרגשת לפני זה. לעולם לא. זה לא הרחוב שלך כבר. אז הממסדים הפוליטיים והכלכליים הגדולים מאוהבים במשברי ענק. מאוהבים. וזה נותן לנו סיבה מצוינת לחשוב ולחשוד שהם יחזירו את הקורונה להדרן. או יתחילו תקופה חדשה של שיגעונות שאנחנו לא יכולים לדמיין בכלל. אבל בזה זה אפילו לא נגמר. כי, שנייה רגע. כי זה לא רק שהתאגידים והממשלות מאוהבים במשברים באופן כללי. אנחנו יודעים מדברים שפורסמו ומפורסמים בלי הרף. אם זה The Great Reset, כן? ההתחול הגדול של קלאוס שוואב, של הפורום הכלכלי העולמי, של אג'נדה 2030, של מלא.
ארגונים בינלאומיים כאלה, צריך להגיד על-לאומיים, על-מדינתיים, כלומר נמצאים מעל המדינות, הם מדברים בפירוש על העולם החדש שהם רוצים ליצור עבורנו, עולם שבו הכל יהיה דיגיטלי, מפוקח, מנוהל, מצונזר, נון-סטופ 24 שעות, הכל דיגיטלי. אמא דיגיטלית ואבא דיגיטלי ומורה דיגיטלי ושוטר דיגיטלי ובנקאי דיגיטלי ואלוהים דיגיטלי, הכל דיגיטלי. למה דיגיטלי? זה עושה מלא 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 כסף לאנשים הנכונים, וזה מאפשר 1984 ועולם חדש ומופלא וסטליניזם מהסוג שסטלין בעצמו לא יכל לדמיין. הם מאוהבים בהייטק, במשברים ובהייטק. מעולה בשבילם, דיסטופי בשבילנו. אז העולם החדש והמופלא שהם רוצים להוביל אותנו אליו, למשל, עולם שבו המטבעות הם דיגיטליים, ואין כסף מזומן בכלל, וגם לא חשבונות בנק עם מטבעות כמו שאנחנו מכירים אותם, זה גם עולם מצוין בשבילם, כי זה עולם שבו לממשלות יש שליטה טוטלית בכסף של כל אחד ואחת מאיתנו. הם יכולים להגיד לך, להחליט עבורך, שמותר לך לקנות רק פה, ורק אצל האנשים מהסוג הזה, והבעל חנות הזאת עבר על ההנחיות, אז אנחנו חוסמים את הגישה שלו, ואתה התנהגת לא יפה חודש שעבר, כתבת פוסט מסית ברשת, אז במשך שבוע אסור לך לבזבז כסף באופנים האלה והאלה, ואם זה נשמע לכם כמו בדיחה, חכו. אתם פעם האמנתם שמישהו יאסור עליכם לצאת 100 מטר מהבית? אתם פאקינג דמיינתם את זה בעולם שלפני הקורונה? אז גם לצורך הזה, כדי לעשות את העוד קפיצת מדרגה לעולם החדש המופלא, הדיגיטלי, שבו אנחנו מצולמים ומתועדים מרחם אמותינו עד הקבר, הם צריכים עוד משבר קטן ועוד גל של קורונה, עוד תקופה של קורונה, זה פתרון מצוין לזה, כי דרך זה אפשר להביא את הקריסה הכלכלית והנורמטיבית והפיננסית, שתאפשר או אפילו תקרא או תזמין את המעבר למטבעות דיגיטליים, את המעבר לסדרים אחרים לחלוטין, כלכליים, תרבותיים, פיננסיים, בבת אחת, או תוך כמה חודשים. כל זה נמצא בהכנה מאחורי הקלעים, את זה אנחנו יודעים כי הם מספרים לנו שזה מה שהם עושים. זה נמצא בהכנה מאחורי הקלעים, ואם אנחנו מחברים את זה עם האינטרס העקרוני שיש להם, הכלכלי והפוליטי באסון וקטסטרופה, אז אנחנו מבינים שיש סיכוי טוב מאוד שהקורונה בחורף הקרוב תחזור עם כל השיגונות. ופה אני מגיע לנקודה העיקרית והחשובה שלי. כי יש הבדל אחד מאוד משמעותי בין העולם שבו אנחנו חיים היום, בחצי השני של 2023, לבין איפה שהיינו בתחילת 2020 או אפילו 21 ו-22. היום יש הרבה יותר אנשים שמבינים לאן הדברים הולכים. יש הרבה יותר אנשים שהולכים ברחוב ומסתכלים על הטירוף הפסיכוטי של מצלמות זיהוי פנים וביומטריות ומיקרופונים ברמות של מחנה כליאה בסין, שכל יום רואים עוד ועוד ועוד כאלה. יש אנשים שיודעים לחבר את הנקודות, הרבה. בין זה, לבין מטבעות דיגיטליים, לבין אסונות טבע שפתאום קורים כאילו בצורה לא מוסברת. פתאום 30 שריפות יער פורצות בקנדה בבת אחת. פתאום במאווי אנשים נשרפים למוות וסוגרים להם את המים ומשאירים להם את החשמל פתוח, ואף אחד לא מגיע לחלץ אותם, ואף אחד לא ידע והסירנות לא עבדו. פתאום הדברים פשוט ספונטניים, כמו שהקורונה הייתה ספונטנית, גם זה ספונטני. אנחנו מבינים, אנחנו מבינים. יש הרבה יותר אנשים כמונו שמבינים, ויש הרבה יותר אנשים כמונו
שיצאו להילחם, כלומר ישימו את עצמם בחזית של המאבק הזה, יסכנו את עצמם ויקריבו את עצמם כדי שהדבר הזה לא יקרה. כדי שלא תיווצר פה הממשלה הגלובלית, הגלובליסטית, הפסיכית הזאת, של תאגידים ושל בירוקרטים בלתי נבחרים מהפורום הכלכלי העולמי, או מהאום, או מאיזה קשקוש אחר, והם יצאו להילחם. והפנייה שלי אליכם, אלינו, אנחנו לא יודעים אם הדבר הזה יחזור, אבל אנחנו צריכים להגיע לחורף הקרוב. מה זה מוכנים? מה זה מוכנים? אנחנו צריכים לבוא עם נחישות כזאת, שאנחנו לא הולכים לציית לשום הנחיה, ואנחנו לא הולכים לשתף פעולה עם שום קריאה, ואנחנו לא הולכים להקשיב לשום משדר, ואנחנו לא הולכים לקרוא שום מבזק, והדבר הזה לא מעניין אותנו. ולא שהוא לא מעניין אותנו, אנחנו אקטיבית לא נציית להנחיות הקורונה החדשות שיגיעו. שום מסכה, שום כללי התאספות כאלה או כללי התאספות כאלה, או מותר ככה או אסור ככה, שום זריקה כמובן. לא יגידו לנו עם מי להיפגש, מתי להיפגש, איך להיפגש, על מה לדבר, על מה לא לדבר. לכל הדבר הזה אנחנו מורידים אותו מהפרק, ואני קורא לכם להתכונן כבר למאבק הזה. להתכונן כבר למאבק הזה, כי יש סיכוי טוב מאוד שהוא יגיע. וזה פאקינג קריטי עבורנו, ועבור הילדים שלנו, ועבור העולם הזה, שאנשים יעמדו ויאבקו במה שעומד להגיע. אז אני רוצה לקרוא לכם, תהיו הטראבל מייקרים. תהיו האמא והאבא הנודניקים בקבוצות וואטסאפ, שמתעקשים לדבר על הסיפור של ההנחיות, מסכות ודברים שאסור ומותר, וכמה ואיך ולמה. הכל מותר, הכל מותר, הכל מותר. אין אסור, אין אסור. ילדים יעשו מה שהם רוצים, ילבשו מה שהם רוצים, ישבו איפה שהם רוצים, יגידו מה שהם רוצים, ויעשו מה שהם רוצים ומבינים כילדים. אף אחד לא ישים לילדים שלנו מסכה על הפנים. הסיפור הזה נגמר. הסיפור הזה פאקינג נגמר. ואם יהיה אסור להיכנס לבית ספר בלי מסכה, ילדים לא ייכנסו לבית ספר. תיצרו את הקבוצות הורים מעכשיו. מעכשיו. תהיו מוכנים. שברגע שיורדות הנחיות כאלה, הקבוצות הורים יוצאות לחינוך ביתי. וזהו. מקום עבודה שיכפה מסכות, לא להגיע אליו. זריקות כמובן שאין על מה לדבר. כמובן שאין על מה לדבר. אם יהיה עוצר, אנחנו נפר אותו. אנחנו נפר אותו. אנחנו נצא ונעצר בהמוננו. אנחנו נהיה הבעיה שיהיה להם קשה לפתור. אנחנו צריכים להציב את העובדה ואת המציאות ולעצב אותה כמו שאנחנו מבינים. ולא לאפשר לטירוף הזה לקרות שוב. לא לאפשר לטירוף הזה לקרות שוב, כי על הגב של הטירוף הזה, רק אלוהים יודע מה יבוא אחריו, מה יבוא הלאה, מה יהיה הטירוף הבא. אנחנו צריכים למתוח את הקו ולהגיד זהו, נגמר הסיפור של הקורונה, ואת ההנחיות שלכם אתם יכולים לדחוף, אתם יודעים לאיפה. אתם יודעים לאיפה. וצריך להתחיל להתכונן לזה כבר מעכשיו. להגיע לחורף הזה, פאקינג מוכנים. שיהיה אחלה ערב, אחלה סופש.